אומרים לנו בציניות, מי שכשל הוא זה שיתקן. אסור להחליף את הקברניט. זה בערך כמו להגיד, אחרי אסון הטיטניק, שאם הקברניט היה שורד, צריך היה לתת לו עוד אונייה. חיי אומה אינם מסלול הישרדות אישי של ראש ממשלה. נשאלת קודם כל השאלה, מה עשית שם? מה עשית שם? לא קבעת אסטרטגיה, לא התווית מדיניות, לא נתת קו מנחה, אז מה עשית שם? בצה"ל קוראים לזה לדשדש במקום, ללכת במעגלים, בשפת הלוחמים, להתברבר בשטח. והיום כבר ברור, איך הייתה יכולה להיות הכרעה אם אתה, שאחראי על המערכה, כלל לא ידעת מה אתה עושה. אנחנו נמוטט את שלטון הטרור של החמאס. המשך המצב הקיים הוא בלתי נסבל. עכשיו אנחנו נשנה את זה. אינני מתכוון לפרט את המהלכים שאנחנו מתכננים מול עזה. העוצמה תגבר ככל שידרש. אנחנו ערוכים לכל תרחיש, ומוטב שאויבינו יבינו זאת, ועכשיו. כמה עוד החמצות עם ישראל יצטרך לספוג מצד הממשלה הזאת. אבל זה מה שקורה כשלראש ממשלה אין שיקול דעת ואין לו ראייה אסטרטגית. כשהכל רדוד, חסר עומק ותועלתני, ומשתנה חדשות לבקרים לפי הצרכים הפוליטיים. איזה הסבר אתם מציעים לציבור כשאתם נצמדים למשרדים שלכם? טובת המדינה לנגד עיניכם, אתם אומרים, כשבעצם אתם מתכוונים לטובתכם אתם. יציבות שלטונית, אתם אומרים, כשבעצם אתם מתכוונים ליציבות שלטונכם. שלטון הימין בסכנה. המצביעים הערבים מגיעים בכמויות אדירות לקלפי. שמירה על הביטחון, אתם אומרים, כשבעצם אתם מתכוונים לשמירה על כיסותיכם. מדינת ישראל איננה יכולה להרשות לעצמה להמשיך עם מנהיגות כושלת וחסרת אחריות כזאת. מנהיגות רפשלנית שמאפשרת חודשים ושנים של ירי טילים על יישובינו, אזרחינו וילדינו. אזרחים רבים מכל חלקי העם מבקשים מנהיגות אחרת. מנהיגות שאינה משנה את דרכה על פי צורכי ההישרדות שלה. שאיפה זו מאחדת היום אנשים רבים בעלי דעות שונות מימין ומשמאל, כולל כמה חברי כנסת אמיצים בתוך הבית הזה. הם כבר מאסו בתרגילים ובתכסיסים, בעולם שבו הפוליטיקה היא חזות הכל. כי על השיח הציבורי בישראל השתלטה לאחרונה תרבות של רמייה שאסור לנו לקבלה. מה? לא פתאום. שקר הוא אמת, רע הוא טוב, כישלון הוא הצלחה. זו המנהיגות שנציב בפני ילדינו? זו הדוגמה? הציניות הזאת, חוסר האחריות? אדוני ראש הממשלה, לא תוכל לאורך זמן לחמוק ממשפט הציבור. הבחירות יגיעו, ושם נפגוש כולנו את רצון העם.